סימן ריש מם בית סעיף א' בחלקו השני של הסעיף. נלמד היום בעזרת השם שאדם חייב להתאמץ עבור קיום מצוות עונג שבת. גם אדם שיש לו מאוד בצמצום, יש לו מעט מאוד כסף, בצמצום. הדין הוא שיוציא את מעט הכסף שיש לו ויקנה בזה סעודות שבת. יקנה בזה דברים לענג את השבת. אף על פי שאחר כך לא יישאר לו כלום. בכל זאת, יבטח בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ישלים לו את מה שהיה ממקומות אחרים. יותר מזה. גם אדם שאין לו שום דבר, אבל יש לו כלים. הוא יכול למשכן את הכלים האלה, ותמורתם להלוות כסף. הדין הוא שהוא חייב להלוות כספים, הוא חייב ללוות כספים, למשכן את כליו, ללוות בהם כסף, לקנות בהם צורכי שבת. כמו שכתוב, אומר הקודש ברוך הוא בוני, לבו עליי ואני פה ירע. אלא אם כן אדם שממש אין לו כלום, אין לו לא כסף, אין לו אפשרות ללוות מאחרים, או משום שאין לו כאלה שילבו לו, או משום שיש כאלה שילבו לו אבל אין לו משכון לתת להם, אז הדין הוא, עליו נאמר, עשה שבתך חול ואל תזדקק לבריות. אבל בלאו הכי, אדם חייב לקחת את הפרוטות האחרונות שיש לו, לקנות בהם צורכי שבת, ומה יהיה לו אחרי זה? לבטוח בקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא ישלים לו את מה שהוא השקיע והוציא על סעודות שבת. נקרא בפנים. אומר השולחן ערוך ולא אמרו, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, אלא למי שהשעה דחוקה לו ביותר. אבל מי שהשעה לא דחוקה לו ביותר, אלא נשאר לו קצת, כך מסביר רבי יהודה הלוחה, נשאר לו מעט, שיוציא את אותו מעט, אף על פי שהוא נשאר כרגע בעירום ובחוסר כל, ויבטח בקדוש ברוך הוא שהוא יחזיר לו את מה שהוא הוציא. על כן, צריך לצמצם בשאר ימים כדי לכבד את השבת. וזה המשתבור מוסיף כאן, שאדם שיש לו אפשרות ללוות, מחויב ללוות. מאיפה הוא יפרע? אומר הקדוש ברוך הוא בניי, לבו עליי ואני פורע. הלכה אחת. הלכה שנייה. מתקנת עזרא הסופר, שיהיו מחבסים בגדים בהי בשבת מפני כבוד השבת. תקנת עזרא הסופר שיחבסו בגדים לכבוד שבת, שהבגדים שלובשים בשבת יהיו נקיים ומחובסים, ושיחבסו אותם לא בערב שבת, אלא בחמישי בשבת. כי בערב שבת ממש ביום שישי עסוקים בהכנת צורכי השבת. יש כאן שתי שיטות בשער הציון, האם תקנת עזרא הייתה לחבס לצורך שבת, או שתקנת עזרא הייתה לא לחבס בערב שבת ממש, אלא בחמישי בשבת. בין כך ובין כך, זאת ההלכה שכתובה כאן. צריך לחבס בגדים לכבוד שבת, אבל לא בערב שבת, אלא ביום חמישי. הלכה נוספת. נוהגים ללוש כדי שיעור חלה בבית, לעשות מהם לחמים לבצוע עליהם בשבת ויום טוב, והוא מכבוד שבת ויום טוב ואין לשנות. המשתבור מסביר כאן שני טעמים למה נוהגים ללוש עיסה לצורך פת של שבת. סיבה אחת, מכבוד שבת. מכבוד שבת, ללוש עיסה לכבוד שבת, שהעיסה תהיה טריה. סיבה נוספת, ללוש פת בשיעור חלה. כי הרי היה חווה, קיבטה את חלתו של עולם. אדם הראשון שהוא חטא, הוא היה נחשב לחלתו של עולם. אדם הראשון היה מוגדר כחלתו של עולם. והיא חטאה ביום שישי, בערב שבת. אז כדי לחפר על מה שהאישה קיבטה, על מה שהאישה קיבטה את חלתו של עולם, לכן נהגו ללוש בשיעור חלה ביום שישי בדווקא. ביום שישי כדי לחבר על מה שהיא קיבטה את חלתו של עולם. על מה שאיבדה את חלתו של עולם, אדם הראשון היה קרוי חלתו של עולם, וחווה איבדה אותו ביום שישי בערב שבת,
אז כדי לחפר על כך, בערב שבת נוהגים ללוש עיסה בשיעור חלה. יש שכתבו שבמקצת מקומות נהגו לאכול מוליסה, שקוראים פשטידה בליל שבת, זכר למן שהיה מכוסה למעלה ולמטה, ולא ראיתי לחוש לזה. אביר הלוכה קנדן, מה העניין לאכול בשבת זכר למן? הרי בשבת לא ירד מן. אבל זה היה מנהג, ואף על פי שהרמו אומר לא ראיתי לחוש לזה, אבל המשתבור מביא שככה נוהגים. במקומותינו המנהג לאוכלם, המנהג לאכול פשטידה שמכוסה מלמעלה ומלמטה, זכר למן שגם הוא היה מכוסה מלמעלה ומלמטה.